שלום וברכה, ערב טוב רבותיי. השבוע זה פרשת כי תבוא, והתורה מתחילה, והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה. אז שלח לי הרב ברוך בוקרה מגבעת אולגה, שלמה קוראים לזה כי תבוא, ושבוע שעבר היה כי תצא. אז הוא אמר, שבוע שעבר התורה דיברה על המשפחות שלא יכולות להיכנס לעם ישראל. למשל, עמון ומואב. ולמה לא? כי הם היו כפויי טובה. הם היו על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים בדרך מצאתכם ממצרים. ומה הבעיה? הבעיה היא שאנחנו, אבא שלנו אברהם, קירב את לוט שהוא אבי עמון ומואב. ומה התוצאה, מה התודה שלכם? לא קידמו אתכם בלחם ובמים. אז אם הם לא מכירים טובה, תצא מעם ישראל. השבוע מדברים על הבאת ביקורים, וכשבן אדם מביא ביקורים, מה הוא אומר? הגדתי היום להשם אלוקיך, קיבעתי אל הארץ. אומר רשי, מה זה הגדתי היום? אומר רשי, שאיני כפוי טובה. אז מי יכול לבוא בעם ישראל? מי שהוא לא כפוי טובה. מי יוצא מעם ישראל? מי שהוא כן כפוי טובה. אחותי, עליה השלום, הייתה מטפלת בנשים שרוצות להתגייר. הייתה מלמדת אותם את ההלכות, מזמינה אותם לשבתות, שיראו איך נראה שולחן שבת. ואחרי זה הייתה מגיירת אותם אצל הרב ניסים קרליץ. הבעיה היא שהרב ניסים קרליץ, המדינה לא מכירה בו. אז, כי הוא לא מהרבנות הראשית. אז המדינה לא מכירה בגיורים האלה, וממילא אין מסמכים, אין כלום. גם אם יש פרוטוקול של הבית דין, אבל המדינה לא מכירה בזה. אז הייתה בחורה אחת מהפיליפינים, שהאימא שלה, ההורים שלה, עובדי עבודה זרה כמו תרח. ממש עובדי עבודה זרה. היא סיפרה שכל בוקר, 4 לפנות בוקר, אימא שלה קמה, הכינה אוכל ושמה את זה לפני הפסל. ממש, קשה להאמין דבר כזה. והיא לא הכירה בזה, מאז שהייתה ילדה, אבל יום אחד ההורים שלה, בגלל שהיא הייתה כזאת סורר ומורה, אז לא לקחו אותה לחתונה, והיא נשארה לבד בבית, היא שברה את כל הפסילים בבית. כמו אברהם אבינו. חזרו הביתה, ראו שהיא שברה את הפסילים, זרקו אותה מהבית וזהו. ואין לה לאן ללכת. אז היא הגיעה לעיר הבירה, למנילה, היא מצאה שם איזה משהו של יהודים, היא ביקשה שיתנו לה להיכנס, הם פחדו, לא רצו לתת לה. אז היא אמרה, תנו לי, רק תלמדו אותי יהדות, אני אעשה כל דבר, אני מוכנה להיות ספונג'ה, הכל, אני אעשה רק... אחרי זה היא הגיעה לארץ, והיא למדה אצל אחותי, והיא באמת התגיירה. התגיירה אצל רב ניסים קרליץ. אבל שוב, אין לה שום מסמכים. יום אחד, ערב ראש השנה, תפסו אותה ברחוב משטרה, לקחו אותה לכלא, ובצום גדליה יביאו אותה לפני שופט כדי לזרוק אותה מהארץ. כי היא לא חוקית כאן. בראש השנה, היא הייתה עם כל הפיליפינים ביחד, בכלא. ושוב, כולם עובדי עבודה זרה. אז היא ביקשה מהסוערים לצאת למשרד להתפלל. אז הם נתנו לה, ואז היא עשתה קידוש, הם כולם שמו כיפה ועשתה קידוש. ונכנסה חזרה למתקן כליאה. מחרת בבוקר, עוד פעם, ואז הם ביקשו ממנה שהיא תגיד להם דבר תורה. אז היא אמרה להם דבר תורה לכבוד החג. ואחר כך, בערב עוד פעם, ואז אמרו לה, אז תברכי אותנו. אז היא אמרה להם, אני מברכת אתכם שהכיפות ששמתם על הראש לא תורידו אותם. ובצום גדליה לקחו אותה לשופט כדי לגרש אותה מהארץ. אז היא אמרה לו, אבל אני יהודיה, למה אתם מגרשים אותי? אז הוא אמר, אין לך מסמכים שאת יהודיה. אז הסוערים אמרו לו, לשופט, היא יותר יהודיה מאיתנו. ואז לא הייתה לו ברירה, הוא פסק שמשרד הפנים צריך לסדר את העניין שהיא תהיה חוקית כאן בארץ. עכשיו, בעניין הזה של הכרת הטוב, אז מעניין מאוד, היה בבני ברק, היה ראש הישיבה, רב מיכאל יהודה לפקוביץ',
הוא במשך 70 שנה לימד ילדים בישיבה קטנה. הוא בגיל 23 התחיל ללמד, ובגיל 93 הוא פרש. ובגיל 95 הוא נפטר. אז הראשונים שהוא לימד, התלמידים הראשונים שהוא לימד, זה היה רב חיים קניבסקי ורב ניסים קרליץ, הם היו התלמידים הראשונים שלו. אחרי שנפטר רב מיכאל יהודה, רב חיים קניבסקי בא לנחם, הוא אמר להם סיפור מעניין, יום אחד דופק אצלי בבית רב מיכאל יהודה. אני שואל אותו, מה הרב צריך? אז הוא אמר, תשמע, כשהייתי ילד, אבא שלי היה יהודי ירא שמיים, אבל לא תלמיד חכם. אבל הוא רצה שאני כן אהיה תלמיד חכם. אז הוא דרבן אותי ללמוד. אבל מה? הוא פחד שאני אגיד, אם אבא שלי ככה, למה אני צריך להיות יותר טוב ממנו? אז היה הולך איתי ברחוב, והיה אומר לי, אתה רואה את האיש הזה? הנה תראה, הוא יהודי כמוני. הוא עובד לפרנסתו, אבל הילד שלו תלמיד חכם. זה לא סותר, אתה יכול להיות תלמיד חכם. עכשיו, יום אחד, אומר רב מיכאל יהודה, אני שומע שהבן של אותו יהודי שבזכותו קיבלתי מוסר מאבא שלי, הבן הזה חיבר ספר. ואני שומע שלרב יש את הספר הזה, אז אני רוצה ללמוד בספר בתור הכרת הטוב לאותו בן. אז תשאיל לי את הספר. אז רב חיים קניבסקי השאיל לו את הספר, ואחרי זה הוא החזיר. אמר רב חיים קניבסקי, כשהוא בא לנחם, הוא סיפר להם את הסיפור הזה, והוא אמר להם, וכשאני חזרתי מהלוויה של רב מיכאל יהודה, גם אני התיישבתי ללמוד בספר הזה, בתור הכרת הטוב לאותו אחד שבזכותו רב מיכאל יהודה נהיה תלמיד חכם ולימד אותי תורה. ממשיכה התורה, אחרי העניין של הביקורים, אומרת התורה פרק חפ"ו, פסוק ט"ז. היום הזה השם אלוקיך מצווך, לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים, ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך. אומר רש"י, היום הזה השם אלוקיך ושמרת ועשית אותם בת כל מברכתו. הבאת ביקורים היום, תשנה לשנה הבאה. אז אדם הביא ביקורים לבית המקדש, עשה את כל הטקס, כמו שכתוב בתורה, הוא אמר, והכהן לקח, והוא העניף, ושם, והכל, יוצאת בת קול ואומרת לו, הבאת ביקורים השנה, תזכה לשנה הבאה. נו, אז איך יכול להיות שהוא ימות פעם? התשובה היא, בשנת שמיטה לא מביאים ביקורים. עכשיו רבותיי, פסוק אחד קודם כתוב, השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך את ישראל ואת האדמה אשר נתת לנו, כאשר נשבעת לאבותינו, ארץ זבת חלב ודבש. זה פרק חפ"ו, פסוק ט"ו. ורש"י אומר, השקיפה ממעון קודשך, עשינו מה שגזרת עלינו, עשה אתה מה שעליך לעשות, שאמרת, אם בחוקותיי תלכו ונתתי גשמיכם בעתם. ברש"י בספר בראשית, שם כתוב שוישקף, שם בסדום כתוב שהשם ישקיף, אז אומר רש"י שם, כל השקפה לרעה. חוץ מהשקיפה ממעון קודשך, שזה לטובה. איך קרה? התשובה היא שגדול כוח מתנות עניים להפוך מידת דין למידת רחמים. כך כתוב. אז על העניין הזה אני רוצה להביא שני דברים. דבר ראשון, השבוע למדנו בדף היומי, במסכת סנהדרין, בדף מ"ד עמוד ב', שם מסופר על ברש"י מביא את הסיפור שהיה מוכס. המוכסים היו נקראים רשעים גדולים. למה? היו מתחנפים ולא לוקחים כסף ממי שאפשר לקחת, וכן לוקחים ממי שלא חבר שלהם ולוקחים ממנו יותר, וזה היה ממש לא בסדר. היה מוכס, והיה יהודי תלמיד חכם וצדיק שנפטר. שניהם נפטרו באותו יום ועשו להם לוויה באותו זמן. בלוויה של הצדיק באו מלא אנשים וזה, בלוויה של המוכס באו כל הפוליטיקאים. פתאום באמצע הלוויה הגיעו אויבים. כולם עזבו את המיטות, ברחו. רק תלמיד של אותו צדיק נשאר לשמור. אבל כשחזרו חזרה, הייתה טעות, ולקחו את המיטה של התלמיד חכם בתור המוכס, ואת המוכס בתור התלמיד חכם. יצא של המוכס הייתה לוויה משהו משהו, ולתלמיד חכם הייתה לוויה לא כל כך.
והתלמיד צועק, זה לא, זה לא, אף אחד לא שמע לו. היה לו צער גדול לאותו תלמיד, עד שבא אליו הצדיק בחלום, ואמר לו, בוא אני אראה לך את המקום שלי בגן עדן, נראה לו מקום טוב מאוד, עכשיו אני אראה לך את המקום של המוחס הזה בגיהנום, הוא שוכב בכניסה לגיהנום, והאוזן שלו בתוך הציר של, של הדלת של הגיהנום. ממש איסורים קשים. אז הוא אומר לו, אתה יודע למה אני ככה קיבלתי עונש שיהיה לי לוויה לא מכובדת? כיוון שפעם אחת שמעתי ביזיון של תלמיד חכם ולא מחיתי. אז הגיע לי עונש, סגרו את זה איתי בלוויה. אתה יודע למה הוא היה לו לוויה מכובדת? שפעם אחת הוא הכין סעודה לכל החברים שלו, ובסוף הם לא באו, הוא חילק את כל הסעודה לעניים. אז בזה הגיע לו שכר, סגרו את זה איתו בלוויה מכובדת. עד כאן, מה הגדול כוח מתנות עניים. יש מדרש, והוא מספר ככה. אמרו חז"ל שרבי אלעזר ורבי יהושע עלו לרגל לבית המקדש, והיהי ערב יום צום כיפור, הימה בהר הבית, מי? רבי אליעזר ורבי יהושע, והנה מלאך בא לקראתם ובידו חלוק לבן ומזריח כשמש ולא היה שפה לפיו. כלומר, החלוק יפה מאוד, בלי צווארון. ויאמר איש אל רעהו, החלוק הזה לאחד ממנו, כנראה לאחד משנינו. ויקרבו אל המלאך וישאלו לאמור לאיזה מהם החלוק ההוא. ויאמר, עבורכם חלוקות רבים ונכבדים מזה. אבל החלוק הזה הוא לאיש אחד מאשקלון ושמו יוסף הגנן. וילכו לדרכם, וכששלמו ימי הרגל, יצאו יחדיו אל האיש האשקלוני, וישמחו אנשי אשקלון עליהם, ויצאו לקראתם, ויבקשו מהם להתארח אצלם, ולא רצו. ויאמרו, לא נתארח, אלא בבית יוסף הגנן. וישלחו עמם אנשים לבית יוסף עד שהגיעו לפתח גנו, ויראו אותו מלקה את עשבים. ויקדימו בשלום וישיב להם שלום. ויאמרו, רצוננו להתארח אצלך. ויען להם לאמור, רבותיי, הנחתם בעלי עושר וכבוד ובאתם אליי? והקדוש ברוך הוא יודע, כי אין בביתי כי אם שתי כיכרות לחם. ויאמרו לו, יספיק לנו הנמצא אצלך ולא נטריחך לדבר אחר. וישם לפניהם ויאכלו וישתו לחם ומים ויברכו ברכת המזון. ויאמרו לו, הנך רואה שבאנו אליך ולא רצינו ללכת לאנשי עירך. לכן, אגדנה לנו, מה מעשיך? היום עליהם, רבותיי, אתם רואים, אין לי מלאכה אחרת, זולתי עבודת הגן. ויאמרו אף על פי כן, הודיענו אם אתה בעבודה הזאת היית עוסק מנעוריך והדעת? ויאמר להם, אם יש את נפשכם שהודיעכם אודותיי וענייניי, אני אגלה לכם הכל. דעו באמת. כי אבי ז"ל היה מגדולי העיר הזאת ומעשיריה, וכשנפטר לבית עולמו, איבדתי העושר ההוא, ויראוני אנשי העיר ויגרשוני, ויסנאו אותי, ויצא ויבכה ויבנה בכאן ביתי, והייתה הגן הזה, וזרעתי בו ירקות. וממה שאני מוציא מהגן, אני מוכר אותו, ונותן חצי לצדקה לעניים, והחצי מתפרנס ממנו אני ואנשי ביתי. ויאמרו, דע לך, שהקדוש ברוך הוא ירבה שכרך בי מאוד מאוד, כי ראינו ביד המלאך חלוק לבן ומגועץ. ויאמר לנו המלאך כי שלך הוא, אבל הייתה חסרה שפה לפיו. על כן באנו להודיעך ולבשרך, שייטיב לך הקדוש ברוך הוא הרבה, אולי תוסיף בזכותך, כדי שיהיה לך גם את הצווארון. ויברכם האיש וישבכם וילכו לדרכם. ותאמר לו אשתו, שמעתי מה שאמרו לך חכמי ישראל, שחסר שפת חלוקך, ואתה שמעני וכך לעצתי, ועשה וישתדל להשלים החלוק. ויאמר לבעלה, כדבר אחת הנדיבות תדברי, אבל את יודעת עוני ודלדולי, ואין לי ממה שאעשה שום דבר ושום זכות. ותאמר לו, שמעני אדוני, וכך עצתי. למה אני טוב לך? ואתה. הוציאיני ומוכריני בשוק, ותן מחירי צדקה לעניים, אולי תהיה שלמה חלוקך. ויאמר לה, אני מפחד שמא יפתה אותך הקונה, והפסיד החלוק כולו.
ואתה אומר לו, אשתו, אני אשבה לך באמונת שמיים שלא תבוא תקלה זו על ידי מעולם. וישמע בקולה, וילך, וימכרה, וייתן דמיה בצדקה לעניים, וירא אותה אדוניה שהייתה יפה ורצה לחובשה, ולא יכול עמה, וישם אותה על בית נכותו, על האוצרות שלו, וייתן לה מפתחותיו. ואתה אומר לה, אדוני, איני ראויה להיות סוכנת לך, ויקצוף עליה מאוד, וייתן אותה לרועת צונו, ויצווהו לכובשה, ולא יכול לפת אותה. ויקחה הרועה, ויקה אותה, הכו ופצוע, ולא יכל עמה. וימרר חייה בעבודה קשה ובכל צרה, והיא מתאפקת ומייחלת את רחמי שמיים. ויעברו ימים רבים עליה, ויתחפש הגנן. ויר אותה בעלה, ויבוא אליה, ויתנקר אליה, וימצאיה, והיא מרת רוח, תחת פעירה רוב שברה. ויאמר לה, יש רצונך שיקנה אותך ואסייך לאישה ואצילך מצרתך? ואת אומר לו, אדוני, לא ייתכן הדבר הזה, כי אנוכי בעולת בעל. ויוסף לפתותה בדברים רבים ולא שמע בקולו. וכשראה בעלה כך, נתברר לו שלא עברה על שבועתה ולא הפרה בריתה, ויסר המסווה מעל פניו ותכירהו, וישקו את איש את רעהו, ויתחבקו ויבכו בכי גדול, ותעל שבתם אל האלוקים וישמעו קול קורא. התבשר כי נשלם החלוק שלך וחלוק של אשתך. סליחה, וחלוק של אשתך טוב מחלוקך. לך למקום פלוני, תמצא בו ממון גדול שתמן אביך, וילך ויעש כן, וימצא כסף וזהב ואבנים יקרות, ויקח אותם ויבדה את אשתו, ויוסף לעשות צדקה וחסד כל ימיו. זה, יש ספר שיצא לפני 3 דורות, שנקרא ילקוט סיפורים. זה לא סיפורים, זה בעצם ליקוט מדרשים. יש לזה הסכמה של גדולי הדור ההוא, למשל רב חיים מבריסק. ממשיכה התורה. היום הזה השם אלוקיך, פסוק י' ז', את השם האמרת היום להיות לך לאלוהים וללכת בדרכה ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ולשמוע בקולו. והשם האמירך היום להיות לו לעם סגולה כאשר דיבר לך ולשמור כל מצוותיו. רבותיי, בפסוק י' ז', את השם האמרת היום להיות לך לאלוקים. השם זה מידת הרחמים. ואז אתה אומר, לקחת אותו להיות לך לאלוקים, למידת הדין. השם, י' כ' ו' כ', זה מידת הרחמים. אלוקים זה מידת הדין. אז איך מסתדר הפסוק? את השם האמרת היום להיות לך לאלוקים. לקחת את מידת הרחמים שתהיה מידת הדין. אז בספר בהיות הבוקר מסביר הרב שאול ברך, הוא מסביר כך, כתוב בפסוק, אלופינו מסובלים, אין פרץ ואין יוצאת ואין צווחה ברחובותינו. מה מסבירים המפרשים? הגמרא בעצם, מסכת ברכות, אומרת הגמרא שכשאלופינו מסובלים, כשהצדיקים מקבלים איסורים, זה מגן על כל הדור. אלופינו מסובלים, ממילא אין פרץ ואין צווחה ואין יוצאת ברחובותינו. עכשיו, הצדיק הזה הוא בעצם סובל, הוא מקבל על עצמו את הסבל הזה בשביל שלעם ישראל יהיה טוב. אז איך עם ישראל בעצם מקבל את מידת הרחמים? על ידי שלצדיקים יש את מידת הדין. אז הוא אומר, זה הכוונה, את השם האמרת היום, לקחת לך את מידת הרחמים. איך? להיות לך לאלוקים. על ידי שלצדיקים יש את מידת הדין, אתה מקבל את מידת הרחמים. עוד פסוק אחד, פסוק יוטט, ולתתך עליון על כל הגויים אשר עשה לתהילה ולשם ולתפארת, ולהיותך עם קדוש להשם אלוקיך כאשר דיבר. על זה אומר בעל הטורים פה על המקום, לתהילה ולשם ולתפארת. אתם רואים בעל הטורים? כלומר, מה שישראל משבחים ומהללים לשם הוא להם לתפארת. והיינו דאמרין על עתיד הקדוש ברוך הוא להיות עטרה בראש כל צדיק וצדיק, שאותה עטרה שמאתרים לקדוש ברוך הוא בתפילתם, מחזירה להם. אבל מי שסך שיחת חולין בבית הכנסת, מקיפים לו כל גופו בקוצים. אז מדבר פה על החומרה של הדבר הזה של לדבר חולין בבית הכנסת, כל שכן באמצע התפילה, הוא מדבר על בית כנסת סתם, בלי תפילה, אבל כל שכן באמצע התפילה, עוד הרבה יותר חמור, מקיפים לו כל גופו בקוצים. ולצערנו הרב, הנקודה הזאת
יש יצר הרע מיוחד לזה. לדבר בבית הכנסת, כאילו... אז מספרים שהפעם היצר הטוב בא ליצר הרע. אמר לו, תשמע, כל החיים מלחמות, כל החיים מלחמות. בוא נגמור את הסיפור הזה. אמר לו, מה פירוש נגמור? אמר לו, בוא נעשה הסכם שלו. נחליט מה שלי, מה שלך. אתה לא תתערב לי, אני לא אתערב לך. אמר לו, היצר הרע, תן הצעה. אמר לו, שמע, הרחוב זה שלך. בתי קולנוע, שלך. השוק זה שלך. בתי כנסיות, בתי מדרשות, זה שלי, אתה לא נכנס לשם. אמר לו, היצר הרע, לחצנו ידיים, מזל וברכה. אחרי שבועיים, יצר הטוב נכנס לבית הכנסת, רואה שם את היצר הרע. אומר לו, תגיד לי, מה אתה עושה פה? אומר לו, מה הבעיה? אומר, מה זאת אומרת, מה הבעיה? אמרנו שאתה לא נכנס לבית הכנסיות. אומר, מה, זה בית כנסת פה? ראיתי כולם מדברים, חשבתי שוק. אז זה בדיחה עצובה מאוד, אבל... אבל לצערנו הרב, צריך מאוד מאוד לשים לב. בקלות נסחפים. אחרי כן, התורה מצווה שעם ישראל יתחלקו לשתי קבוצות. קבוצה אחת תעלה על הר גריזים, קבוצה אחת על הר עיבל. הלוויים יעמדו בין שני ההרים האלה, יהפכו פניהם כלפי הר גריזים, ויגידו ברוך האיש אשר. יהפכו פניהם כלפי הר עיבל, ויגידו ארור אשר. והארורים מפורשים פה, וההפך מהם הברוך נאמר עוד לפני כן. אז מעניין מאוד שכל הארורים נאמרו בלשון הווה. תסתכלו פסוק ט"ז, ארור מקלה אביו ואימו. פסוק י"ז, ארור משיג גבול רעהו. פסוק י"ח, ארור משגה עיוור בדרך. ארור מטה משפט. ארור שוכב עם אשת אביו. ארור שוכב. הכל זה בלשון הווה. השאלה היא למה פסוק ט"ו שמדבר על עבודה זרה, הוא אומר, ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה. כולם בהווה, רק זה בעתיד. התשובה היא פשוטה מאוד. הרי כתוב שכל העבירות, הקדוש ברוך הוא מעניש רק אם אדם עשה את העבירה. ואין הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה רעה למעשה. אבל בעבודה זרה, אפילו על המחשבה נהנשים. יוצא שהוא עוד לא עשה, הוא רק רצה לעשות. ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה. שאר העבירות, רק אם עשית. אבל על המחשבה לא נהנשים. עכשיו, מי יודע מה זה מקלה אבי ואימו? מזלזל. אדם שמזלזל באביו או באימו, זה כבר ארור. עכשיו, מה זה נקרא מזלזל? להגיד לאבא חמור? לא. בטח שזה זלזול. אלא אפילו במחשבה, אדם חושב שאבא שלו הוא ככה, גם זה עבירה. כתוב את זה בספר קיצור שולחן ערוך, שאדם צריך לחשוב על אביו ואימו שהם גדולים ונכבדי ארץ. הבעיה היא שלא תמיד זה קל, כי לא לכל אחד יש אבא שהוא באמת גדול ונכבד ארץ, אבל הבן צריך לחשוב על אבא שלו. אז רב חיים שמואלביץ היה אומר, תראה, נכון שאבא שלך לא גדול הדור, אבל לאבא שלך יש איזה מעלה? ברור שיש לו איזה מעלה. אז אתה תחשוב על המעלה של אבא שלך, תגדיל אותה בעיניך, עד שיראה בעיניך שבדבר הזה אבא שלך הוא מהגדולים ממש. בדבר הזה. אתה לא יכול לשקר ולהגיד שאבא שלך הוא גדול הדור, הוא לא גדול הדור. אבל בדבר הזה הוא ממש מהגדולים. זה מנקודה שכל אחד חייב. אבא או אמא, לא משנה. עכשיו יש לי שאלה. אני עכשיו חודש אלול מסתובב, כל היום מדבר. ממקום למקום, ממקום למקום, כל הזמן מדבר. הגעתי לאחד מהבתי ספר, המנהל אוסף את הילדים, אומר להם, ילדים, בא לפה היום רב חשוב, ואני מבקש להתנהג בדרך ארץ. יעקב, לא לירוק על הרב. יצחק, לא לזרוק שולחנות על הרב. מה נראה לכם, בית ספר למכוננים? זה לא נורמלי, זה נקרא דרך ארץ. עכשיו, הסיפור סיפרתי עכשיו לא היה ולא נברא. אבל משל היה. הרי כתוב ברש"י, כל כזה ארור, הלוויים לפני כן אמרו, הוא בברוך. אז בוא נעבור עליהם.
פסוק ט"ז. מה הם אמרו? ברוך מי שלא מזלזל באבא שלו. ברוך מי שלא משיג גבול רעהו. זאת אומרת שהוא לא גונב. ברוך מי שלא משגה עיוור בדרך. ברוך מי שלא שוכב עם אשת אביו, מי שלא שוכב עם כל בהמה, ומי שלא שוכב עם אחותו ועם חותנתו. סליחה, מדובר על ברברים? כאילו אתה אומר, מי שאת זה לא יתאפק, לא יעשה את זה, כל הכבוד. מה הקשר? מילא מי שכן עושה, ואתה אומר עלו ארור. הבנתי. מה שייך להגיד על זה ברוך מי שלא עושה את זה? מי שלא גונב, מי שלא משיג גבול. והתשובה היא, רבותיי, האדם יש לו תמיד הבדל בין משהו כלפי חוץ למשהו כלפי פנים. אולי אנשים שעבדו על עצמם מאוד, שתוכם כברם לגמרי, זה דבר נדיר. אבל הנורמלי, בן אדם בחוץ לא מתנהג כמו שהוא מתנהג לעצמו. וממילא, ההבדל בין המצב שהיה כשלא היה את האייפון, כמה אנשים הלכו לקולנוע? כשיש אייפון, כמה אנשים רואים קולנוע? מה? לא, אבל את הקולנוע הזה כמה אנשים רואים. למה? כי זה בסתר. אף אחד לא היה מעיז, גם אלה שהלכו לקולנוע לא היו מעיזים ללכת לסרטים מסוימים. אבל שזה רק אני והאייפון, אז מה הבעיה? זאת אומרת, בן אדם בסתר עושה דברים שהוא לא עושה בגלוי. וזה להיות כן בסתר ובגלוי אותו דבר, זה כבר לא פשוט. לכן שימו לב, כל הדברים שנאמרו פה מדברים על דברים שבסתר. ארור האיש יעשה פסל ומסכת תועבת השם, מה כתוב עלה? ושם בסתר. לא, בגלוי בטח שלא הוא יעשה, אבל בסתר. ארור מקלה אבי ואמו, מה זה מקלה? אפילו בלב, מי יודע את זה. ארור משיג גבול רעהו, מה קרה? ארור נסע לחוץ לארץ, אתה מביא פועלים, מזיז את הגדר מטר הצידה, ואף אחד לא ישים לב. ארור משגה עיוור בדרך, ארור מתה משפט גר יתום ואלמנה, זה אלה שאתה יכול בקלות לעשות להם עוולה ואף אחד לא ידבר. שוכב עם אשת אביו, זה בבית, עם כל בהמה, זה בבית, עם אחותו, זה בבית, שוכב עם חותנתו, זה בבית, אשת איש לא כתוב פה. מכה רעהו בסתר, זה לשון הרע. כל זה, זה דברים שאדם יכול לעשות בלי שירגישו. ואם אדם הוא, כמו שכתוב בבוקר בתפילה, לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר, ובגלוי, או כמו שאצל הספרדים אומרים, בסתר, כבגלוי, מגיע לו יישר כוח על זה. לכן ברוך, אומרים גם על הדברים האלה. כך מסבירים במפרשים. מילה אחת בנושא של חודש אלול ותקיעות השופר. הרי כל בוקר כבר השופר תוקע הרבה זמן, אז יש כאלה ששומעים שופר וזהו, הולכים הביתה. שמעתי את השופר, מה רצית? כתוב לשמוע? שמעתי. משל למה הדבר דומה? איזה כפרי הגיע לעיר פעם ראשונה, הוא ראה שהעיר מוקפת חומה ויש למעלה מגדל, ופתאום הוא ראה אשן. ואז הוא ראה שהאיש שבמגדל תוקע בשופר, ותוך כמה דקות נכבטה האש. אמר, השתבח שמו, מצאנו פתרון. הלך, קנה כזה שופר, חזר לכפר, אמר, חבר'ה, מעכשיו אין בעיות של שריפות. רואים שריפה, תוקעים בזה. נו, תקעו, תקעו, וכל הכפר נשרף. אז הוא בא להתלולן, אמרו לו, שויטה, זה לא שזה פותר את הבעיה, זה רק מעורר אותך לעשות מה שצריך. השופר הוא מעורר. אז אמר, אחד שלח לי שזה הכוונה של השופר. בזמן האחרון, בבני ברק, שהמזגנים בשטיבלך למשל, עובדים 24 שעות. אז הבית כנסת מתקשה לעמוד בזה. מה עושים? שמו מכשיר, אתה מכניס מטבע של 5 שקל, זה עובד חצי שעה. אז ככה, המתפללים בעצם בינם לבין עצמם, משלמים את המזגן של המניין שלהם. מה קורה אבל? באמצע פתאום יפסיק. אז המכונה הזאת מתוכנתת ככה, אתה מכניס 5 שקל או 10 שקל, זה עובד לחצי שעה שעה, ודקה לפני שהוא אמור להפסיק, הוא מתחיל לצפצף, טו, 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 למה? חבר'ה, תביאו כסף. לפני שזה נפסק.
אז אמר, השופר הזה של ראש של אלול, זה כמו המכשיר הזה, הוא מצפצף, הלו, השנה הולכת להיגמר, תביא מהר עוד זכויות, למה אתה צריך עכשיו למלא את המסברים מחדש? טו, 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 הלו, תביא עוד זכויות, ראש השנה מגיע, צריך לטפל בעניינים. שופר זה גם מלשון שפרו, שפרו דעת לבין. יפה מאוד. ובעצם מה שאמרנו זה מה שהרמב״ם אומר, אף על פי שהשופר הוא מצווה מן התורה, אנחנו לא מחפשים טעמים, אבל יש בזה רמז, מה? אורו ישני משנתכם. למה מישהו מאיתנו יושן? כן. עם עיניים פתוחות, ישנים. ממשיכים לעשות כרגיל הכל הזה, זה נקרא ישנים. אז צריכים להתעורר, כי באמת אלול כבר עומד להיגמר, זה כבר עכשיו, מהיום בלילה, מעכשיו, מהרגע הזה, זה כבר שבועיים ליום הדין. טוב, שיהיה לכולם שנה טובה.